תודה רבה, אדוני יושב בראש, אדוני השר, חבריי חברי הכנסת. אז בסימן רוח השינוי שנושבת בין כותלי משכן הכנסת, בהקשר להתערערות הפרדת הרשויות שלנו, שאגב הופכת להיות המלצה בלבד בידי המחוקק ובידי המושל, כפי שאנחנו רואים במהפכה בתקשורת, הייתי רוצה לברך את ועדת החוקה, חבר הכנסת גלעד קריב. אני מניחה שהיום היית בדיון, אני הייתי בדיון מקביל, אבל צפיתי ככה תוך כדי, ורציתי לברך את ועדת חוקה על הקמת בית המשפט למשרתי הציבור בחסות ועדת החוקה. לנוחותכם, הכנתי לכם כמה צעדים מקובלים בבית המשפט החדש שהוקם בתוך כנסת ישראל. בצעד הראשון, במידה ושר או קבוצת שרים, או רחמנא ליצלן ראש הממשלה בכבודו ובעצמו, אינם מרוצים מהתנהלות או תפקוד של משרת ציבור, פקיד ממשלתי או מה שביניהם, קודם מסמנים אותו ומתאמים אסטרטגיה ברורה להפלתו. איזה חק לוקח את זה כפרויקט, איזה שר מחזק אותו, ועוד ועוד. לרוב יש המון יצירתיות בשלב הזה. בשלב השני, לאחר שהוא סומן, יש להתחיל להשמיץ אותו בפולסים חוזרים בתקשורת. אולי הוא גנב כספים, אולי הוא מעל באמון הציבור, הוא קיבל החלטות תוך ניגוד עניינים, הכל מבורך. דרך אגב, שלטי חוצות לאור יום באיילון זה בונוס גדול, אם אתם יכולים, לכו על זה. קצת הדלפות על דברים שהוא עשה או לא עשה, קצת תורי דעה ורעיונות, ופוף, הנה הוא על המפה. בשלב השלישי, לאחר שהוא סומן וכל עם ישראל מודע למעלליו בשלטי החוצות, הגיע הזמן להזמין אותו לבית המשפט למשרתי הציבור של ועדת החוקה. קצת הכפשות, קצת ציטוטים קשים, צעקות רמות, אולי קצת כללות, כל דבר שיראה את המיעוס המר שלנו כלפי אותו משרת ציבור. ובשלב הרביעי אנחנו מפטרים אותו וזהו. לפעמים האנשים הטובים שלא יכלו עוד מפנים את מקומם בעצמם. ואני רוצה להגיד לעם ישראל, למי שקצת מנמנם בזמן האחרון, כי יש המון המון דברים שקורים במקביל, אז אני רק רוצה להזכיר לכולם שהמהפכה המשפטית חוזרת וביג טיים. היועצת המשפטית לממשלה, זו שאמורה להיות העוגן החוקי למשימת המשילות של הרשות המבצעת, היא מובלת בשלשלאות לגורלם המשותף של שאר הפקידים. היו שגרירים, היו כלכלנים באוצר, היו מנכלי משרדים ממשלתיים, והיא הבאה בתור. אז מי שעדיין קצת מנמנם, אני מציעה להתעורר, בזמן שבנינו ובנותינו מחרפים את נפשם בקרבות להשבת החטופים לביתם, אנחנו חייבים להמשיך ולהילחם על מנת שיהיה להם לאיפה לחזור. תודה רבה.